שלום לכולם, אנחנו הולכים לפתור את תרגיל 2-1. שימו לב, ניתן לפתור את התרגיל הזה בכל מיני דרכים. אני אפתור אותו בהצמחה מלמטה למעלה. בשביל לעשות את זה בעצם אנחנו צריכים לזהות איך נראה המבט שנמצא פה למעלה. אז אנחנו פשוט נזכר בקורס הקודם שלנו של השרטוט הידני. ניגש לתוכנת הפיינט. למעשה בערך. אז שימו לב שכשיש למבט הפנים יש לי בעצם איזשהו מלבן. אוקיי? וכאשר אני מסתכלת פה מהצד יש לי בעצם מרובע 80x80. מה שאומר שכאשר אני ארד עכשיו סביב ה-45 מעלות, אני אראה שהגוף שלי בעצם יושב בצורה כזו, בסדר? כאשר המידה הזו הגדולה של ה-125 פה, והמידה של ה-80 נמצאת פה, אז בואו נגיד לפיינט תודה ונחזור אל הסוליד. שימו לב, פייל ניו, מסוג קובץ. ואנחנו יוצאים לדרך. אנחנו ניקח את הטופ ליין, כיוון שאנחנו מצמיחים אותו מלמעלה, אנחנו נבצע עליו סקיצה, נעשה את המלבן בכיוון הנכון שלנו. שימו לב שהקו הזה יושב פה, מתחת למבט הפנים. ניתן לו מידות, המידות שלנו הן 125 על 80, ובשלב הזה נהפוך אותו לפיצ'ר שהגובה שלו הוא 25. בסדר? אז בואו נרשום פה 25 ונאשר. נאשר את הפקודה, והנה קיבלתי את הבסיס. בשלב הבא אנחנו נעשה את הצ'ופצ'יק הזה. שימו לב שהצ'ופצ'יק הזה והנגדילו הם באותו גובה, אז ניתן לעשות אותם בנפרד וניתן לעשות אותם ביחד. אנחנו נעשה אותם ביחד, ושימו לב שהם צמודים לנו. כאשר אני במבט הפרונט, רואים פה פרונט, הם בעצם נמצאים שהמשולש הזה נמצא פה והקטן פה. לכן ניקח עכשיו את הפרונט, נפתח על הסקיצה, בשלב ראשון נוציא את המלבן של הפינה הזו. המידות שלו הן 80, פחות 35, פחות 15. שימו לב, אני אתן לו פה בעצם את המידה הזו, כאשר המידה שישנה פה היא 35 ועוד 15. המידה שישנה פה, אנחנו רואים אותה 20. וניגש לצייר את הצ'ופצ'יק הזה. שימו לב שהצ'ופצ'יק הזה אנחנו נעשה אותו בקווים. יש לנו פה איזשהו גוף. שימו לב שיש לתת את כל הקווים של הגוף, ושימו לב שבדקה שאני נמצאת פה מול, נדלק לי איזה קו כחול כזה שאומר שאני מקבילה במידה. בסדר? עכשיו אנחנו נקביל למידה הזו. ושוב ניגש לתת לו מידות. חשוב מאוד בשלב הזה לתת מידות פיזיות ושאנחנו רואים אותן. שימו לב שהמידה שנשארת פה היא למעשה 20 ועוד 70 מהצד הזה. אז אנחנו פשוט ניתן אותה כמו שהיא נתונה, שזה 70 ועוד 20. פה יש 15, ומבחינת עומק היא באותו עומק של הקו הזה. אז יש לי שתי אופציות, אחת לתת שוב 50 מפה, והשנייה על ידי אסקייפ לשחרר את המידה, לקחת קונטרול, לקחת את שני הקווים האלה, את שני הקווים האלה, ולהגדיר שיהיו קוליניאריים. קוליניאריים אומר שהם יושבים ועוברים דרך שתי נקודות זהות.
הדבר האחרון שחסר לי הוא המידה הזו, אז שימו לב, היא נמצאת פה והיא 20. אז אנחנו ניתן פה את המידה 20, ומבחינת גובה הם 42, אבל מהתחתית. זאת אומרת שהגובה שלהם הוא 42 פחות 25. נעשה להם אקסטרוד, נכתוב 42 פחות 25, ונסיים אותם. כרגע נשאר לי לייצר את המשולשים ואת החור. אז שימו לב, אנחנו שוב נעמוד מלמעלה על החלק. בשלב הזה שימו לב שהם עוברים פשוט סביב כל ההיקף, אז שוב נפתח סקיצה מסודרת על המישור הזה, ובשלב הזה אנחנו פשוט נסרטט פה, שאנחנו מגיעים עד הנה, בסדר? פשוט נסרטט פה את החלק הזה. שימו לב שהוא סגור, שיש פה 1, 2, 3, 4, 5, 6 קווים, 6 קווים. המידה 20 כבר התקבלה פה אוטומטית. המידה שחסרה לנו היא המידה הזו והיא 15. אז בואו נשלים פה את המידה 15. והגובה שלו הוא בעצם 80 פחות 25. שימו לב, 80 זה כל הגובה. ו-25 ההתחלה שלו. לכן כאשר נעשה לו פיצ'ר נעשה 80 פחות 25 ונקבל אותו. מה שנשאר לנו בשלב הזה הוא להוריד את שני המשולשים. אז אנחנו נעשה אותם בשיטה מאוד פשוטה. אנחנו נעמוד על מבט הפרונט. אתם רואים, אנחנו רואים פה את הקיר הזה. פשוט נפתח עליו סקיצה ונצייר משולש בצורה כזו. וניתן לו מידות. אז שימו לב שהמידה פה היא 125 פחות 45. אוקיי? הקו הזה אנחנו נגדיר אותו הוריזונטלי. היה חסר לו ההוריזונטל פה. ובשלב הזה אנחנו נעשה לו פיצ'ר, אקסטרוד קאט, ונגדיר לו שהאקסטרוד קאט יהיה true all. זאת אומרת, עובר את כל הגוף שבה קודם. ועכשיו נשאר לנו להוריד את המשולש פה. המשולש פה אין לו בעצם ממדים, הוא מתקבל אוטומטי בחיבור מהנקודה הזו אל הנקודה הזו, אל הנקודה הזו, וסגירת משולש, ונעשה לו אקסטרוד קאט, ושוב true all. בשלב הזה כל מה שנשאר לי הוא להסתכל על הגוף מלמעלה, ובעצם לפתוח עליו סקיצה ולסרטט איזשהו עיגול. שימו לב שאני לא מצמידה את העיגול לאמצע. המרחקים שלי הם 27 מהקיר הזה. הקוטר שלי הוא 49. אני אתן פה 49, אני אתן לו מרחק 27 מהקיר הזה, 55 מהקיר הזה. שימו לב שניתן את המרחק לתת או מהעיגול עצמו או מהמרכז שלו, ושוב פיצ'ר, אקסטרוד קאט, רול, וסיימנו. כאשר אני אעמיד אותו באיזומטריה, שימו לב שהוא לא עומד באיזומטריה, מה שנקרא איזומטריה של איזו או של התקן הישראלי, הוא עומד באיזומטריה אנסית, כיוון שהתוכנה אמריקאית. על מנת לפתור את זה, אנחנו יכולים ללחוץ על ספייסבר, המקש הארוך במקלדת, לנעוץ את התפריט הזה. שימו לב שכשמדליקים פה את ה-View Selector, הוא מאפשר לי לבחור כל מיני מבטים. אז בשלב הזה אני אבחר את המבט הזה. זה המבט שיעמיד לי אותו בצורה האנסית הנכונה. בכלל רצוי לפעול כשה-View Orientation דלוק ונעוץ. ולקינוח אנחנו נפתח פה את הצ'ופצ'יק הזה. ניגש פה לכדורית הצבע הכי עליונה של החלק. נלחץ על Appearance. שימו לב שכאשר הצבעים כהים, ניתן גם לבחור אותם מפה. ככל שהצבע כהה יותר, יותר קשה אחר כך לראות את החלק, את המידות. רצוי תמיד לבחור צבעים בהירים. נאשר באוקיי. ופשוט לשמור את החלק.
ונקרא לו exercise 2.1, save, וניפגש בתרגיל הבא.